אני רוצה שנראה איך תושבי אשקלון לבו את אוריה יעקב בדרכו האחרונה. בואו נראה. שתדע יותר ילד אתה רק תבין פחות ובשעה מסוימת שמתם לב, אתמול היה גשם דלפות בחוץ ותושבי אשקלון הגיעו בכמויות, בהמונים. וגדעון אמר נכון, זה דבר שקורה בלוויות האחרונות שראינו. נכון. טור או סדרה של אנשים עם דגלים. משמר כבוד. והוא אמר נכון, כמו שכשהחזירו את החטופים ועמדו לכבודם אנשים עם דגלים, אז ככה גם הארונות והגופות והלוחמים שלנו שמובלים לקבר ישראל, עומדים עם דגלים שם, מאוד מרגש. מאוד מרגש. זה רק ביטוי לזה שאנחנו באמת מקשה אחת, עם ישראל, כשאנחנו מבינים בצורה שהיא לא משתמעת לשתי פנים, שכשנופל חייל בקרב, הוא נופל שם כדי שאנחנו נחיה. זה לא... אם היינו צריכים איזה תזכורת או הבהרה, קיבלנו את הביג טיים לפנים, וזו השותפות שלנו המינימלית. דור, תמשיך.